אלונים, אני שמעתי אף חדשה בבני ברק, כבר 25 שנים בבני ברק, בליל שבת בבית הכנסת, אני דורשים פרשת שבוע, או איזה משהו, בלכות שבת תמיד לומדים. בלכות שבת שייך להגיד, תשמע, כל דבר אני שואל רב, יש לי כאן את הרב משה רבנו, את זה ישוע בן נון, כל דבר אני שואל אותו. שייך להגיד, אפילו שזה לא פשוט, אבל בלכות נידה זה בכלל לא ככה, בלכות נידה יש הרבה דברים, אני נראה חלק מהם, שלא יודעים מה לשאול, אין מה לשאול, אתה יכול, כי בשבת מגיע לך המקרה. מגיע לך עכשיו, אתה לי לעשות את זה, אסור לי. עכשיו רגע, אני נוגע עכשיו, עכשיו אני שם שמיכה ללול, רגע, זה אוהל או לא אוהל, אני סותר או לא סותר, מגיע מעשה, אתה שואל, שמע, נשאל רב. בהלכות נידע הזמן, עכשיו אנחנו ביום שני בשעה 8:10, אין שום מקרה שמגיע לידך, וכרגע יש הלכה שאם אתה לא יודע מה עושים, אין מה לשאול. לכן אני אומר, הלכות נידע זה לדעתי, גם דיברתי עם הרבה רבנים על זה, אחד מהם זה הרב שטיין, זה תמיד מובהק של הרב אוזנר, הוא אומר לי, זה הנושא שקודם לכל הנושאים. כי כל הנושאים אנחנו שמענו פה את זה, הלכות נידע, מי שלא לומד לא יודע כלום. מקובל בשם הבן הצעיר של החתם סופר רבי יוספה, שהוא אומר בשם אביו, זה כתוב גם בהקדמה של המשנה ברורה, שמי שלא לומד הלכות נידע, כמה שיזהר ויזהר, בהכרח ייכשל. אין לו סיכוי לעבור את העולם הזה בלי כישלונות, והרבה כישלונות. עוד הקדמה קטנה, ואז אני אתחיל, בסדר? אז אני אתחיל את ההלכות קצת. הציבור לא נראה לי כל כך... אולי דברים שיפחידו, כן? אולי... למה אני אומר את זה? לפעמים אנשים, החומרים עייפים, הלכות נידע זה דברים קצת אולי משעממים. תן עכשיו ללמוד, אני יודע מה, ריבית, יש בזה, תשמע, יש עכשיו, יודע מה, הלכות ברכות, זה יותר מציאותי, דברים כאלה. תשמעו עכשיו, מה הזוהר הקדוש אומר על נידע? אבל מדגיע לשלומים, נכון? הרב בטח היה את הקדמה בזוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר, יש שלושה תומעות חמורות בעולם. הרב מכיר את הקדמה, זה דמה חמורה לזה. יש, אנחנו יודעים שכל עבירה, כן, עבירה בידי אדם, העבירות החמורות ביותר בעולם, מה אומרת? מה הן? עבודה זרה, שפירות עמים וגדול עבירה. יעבר בפקוח, ירוק עבירה. עכשיו, אנחנו יודעים שלכל עבירה יש תרומה. אדם שעכשיו לא בירך ברכת המזון, או אדם שעכשיו עשה ברכה, או חילל שבת, לכל עבירה יש תרומה. אבל לא בהכרח העבירה, התרומה היא ביחס לעבירה, לא בהכרח. בא הזוהר הקדוש ומגלה לנו את התרומות, ג' תרומות, שלוש תרומות החמורות בעולם. חמורות, אני לא אומר עבירה, אני אומר תרומה, כי כל עבירה יש לה תרומה, יש לה שורשים רוחניים למעלה, כן? התומות החמורות בעולם, אז זו הרבה שמונות על ככה. הקלה שבחמורות זה אדם שהורג את הבן שלו במעינו, אשתו מעוברת, לוקח סכין והורג. זה הקלה שבחמורות, התומה. לא נדבר עליו הרבה, זה הדבר החמורה, אבל התומה, כן? זה הדבר הרוחני שזה יוצר למעלה, בעולמות העליונים, זה הקלה שבחמורות. העבירה השנייה, היותר חמורה ממנה, זה יהודי שבעל גויה. מכניס ברית קודש אצלה, במקום התינופת, זה התומה החמורה, יותר חמורה, מאחד ששם את הסכין אצל בטן אשתו. והתומה הגדולה ביותר שיש, החמורה ביותר בעולם, זה שאדם שבעל אשתו נידע. יושבים בקרית ספר, בבני ברק, באשדוד, יש לו זקן ומעיל, הוא בא לשתון ידע, זה הכל. יותר חמור מגויה. יותר חמור מגויה, ויותר חמור שהוא הורג את הבן. התומה. התומה, לא עבירה, אמרתי, לא עבירה. אני נגש את זה כבר שלוש פעמים. לא עבירה, תומה. בסדר? בידי אדם ודאי שאחד שרוצח זה יותר חמור, כן? ומי זה דבר כבר בטעות? אדם לא רוצח את הבן במזה, אז הוא כרגע מה שעושה במזה, כן? אדם לא רוצח את הבן ולא בא לשתות בנידה באיזה. אז הוא כרגע, אז רק תבינו... תוצאה, לא שאני איך עושה את זה, תוצאה. עכשיו תבינו כמה הלכות נידה זה חמור. אבותינו, גם בתימן וגם בעיראק וגם במרוקו וגם... כל כך חמור, ואני יודע, אני שמעתי סיפורים ש... אני אומר, מה סבתא שלי מספרת, אתה מתימן, מספרת שהיא קיבלה וסת, היא נפלה לפני שנים. היא סיפרה לאשתי שהיא קיבלה וסת, בעלה פשוט עברה לחדר אחר, לא היה שייך,
לא מדבר הפרדת מיטות, הוא ישן בחדר, היה גם מכיר את זה, הוא ישן בחדר אחר בכלל, אז גם בסדר ברוקן אני שמעתי את זה, עם קדושי עליון. היום קצת יותר קצת מכירים לזה, אבל חלש אז. עצים איתי כרגע. טוב, אני רוצה עכשיו... אפשר שאלה קטנה? כן. זה שהרב דימה את זה, אחד שמכניס סכין. כן. מה זה קשור? אבל לא, לא, הוא רוצח את הבן שלו בלי אמו. אשתו מעוברת, לוקח ו... לא, התומעה, לא, התומעה זה יוצר תומעה, נכון? הוא ולקח סכין ושם ואשתו עכשיו, בסדר? יש לו עברה חמורה, אבל התומעה יש לכל עברה תומעה, נכון? יש לכל מצווה טהרה למעלה, נכון? אז התומעה שיצר למעלה היא יותר קלה מאחד שבא על גויה, כן? בתומעה, אני עוד פעם, אני אומר ברוחניות. לא משנה, בן או בת, לא משנה. לא חשוב. מה קורה בן או בת? אהובה, אהובה, בת או בן, אמרת בן. לא משנה, אהובה, אהובה. אני אמרתי בן? אמרת בן, אמרת בן. זה היה שנייה בבן, כן. אהובה, אהובה. כן, כן. זה לשון התבטאות, כן. סברה. כן, בן או בת. אהובה זה לא משנה, אהובה זה כבר לא משנה מי. זה אחרון כבר. מי שולך תגויה, זה תומה חמורה. זה מה מפוך? זה גם חמורה, אבל זה יותר קל. זה יותר קל. הגויה זה ממש חמורה. זה יהודיה עם גוי, זה גוי? בסדר, זה גם, אבל זה פחות. פחות, פחות. זה מה שעזור. עכשיו ככה, אני רוצה עכשיו קצת להיכנס להלכות נידה. אין לנו הרבה זמן להיכנס להלכות נידה. אבל אולי לפני זה, לפני הלכות נידה, נתחיל קצת עם שלום בית, כי אמרתי שאני עושה גם את זה וגם את זה. קצת שלום בית, כולם כאן נשואים, נכון? או רובם? אתה לא נשואים? אתה חתן. לא נשואים. לא נשואים, בסדר. לא מנושא. קצת, ברור שם, אני... לא, אני לא מסמך. לא, לא, זה מי שאומר, זה שאומר. אני חושב שאנחנו יותר שמחים ממנו. אנחנו יודעים, אני אשאל שאלה, אני אשאל שאלה, האם שלום בית רבותיי, שלום בית, כן, אם יש שלום בית, שלום בית, איזה מושג? שלום בית, האם זה תלוי במידות? יש מידות לאיש, יש מידות לאישה, יש גם רוב, גם טוב וגם רע לאיש, גם טוב וגם רע לאישה, נכון? הכל לא מושלם. האם שלום בית זה תלוי במידות? מה אתם אומרים? מידות לשכן. בלי שום ספק. בלי שום ספק. מה הציבור אומר? מידה אחת שנקראת ויתור, וזהו. לא, יש הרבה מידות, כמו שיש לך מידות רעות וטובות, יש לי שתי חד, וכל אחד מידה, נכון? יש לו בית, סימן שיש מידות חיוביות בבית. האם זה, לא, כרגע יש מידות, אתה מתחתן עם מידות, אתה מקים בית עם מידות, נכון? אתה לא... אבל אם יש לו בית, זאת אומרת שהיה מידות נכונות, בגלל זה יש לו בית. טוב, אני רוצה עכשיו להגיד לכם, אין שום קשר, אין שום קשר בין מידות לשלום בית. באמת, עכשיו אני אסביר לכם למה. לא שבמציאות זה לא קשור, אין מי שמבין מה זה שלום בית, אין שום קשר. תקשיבו, אדם עכשיו ניקח מנהל בנק דיסקונט ברמת גן, בסדר? מנהל בנק דיסקונט, יש לו משכורת של 50-60 אלף שקל, 30 אלף שקל, אני לא יודע כמה. חודש, חודש. חודש, בחודש. אברך ממוצע אצלנו מרוויח 1,800-2,000 שקל בחודש, אברך עם 10 ילדים. זה ממוצע, אברך הוא עם ילד אחד מקבל 60,000. עכשיו, המנהל בנק הזה, מנהל בנק, הוא עכשיו, בואו עכשיו תראו ציור, וידאו, כן? וידאו של המנהל הזה, יוצא מהבנק, הוא סיים את הזה שלו בשעה 4:30-5, יורד לבולבו שלו, למה שיש לו, נוסע ככה, מדבר בפלאפוני וזה, יש לו בן אחד ובת אחת ושבע כלבים בבית, 8 טורקים, כן? יש לו שם. 8 טורקים? כן. הוא גר בסביון, ואפילו אי אפשר לראות את הדירה שלו. בקיצור, הוא מגיע הביתה, הוא לא עצבני, אשתו, השלום בית שלו הרוס. והבת שלו מקללת אותו, והבן שלו סוחט אותו, והוא כל שני וחמישי במשטרה. יש לו חיי אומללות. הוא אומלל, יש לו המון כסף, אבל הוא אומלל. יוצא בבוקר אתם תראו אותו, הוא כולו אדום, עצבני. יוצא אל המשרד, עכשיו מגיע אל המשרד. כן, אחרי שהוא מדבר עם אשתו בטלפון בעצבים, עם הבת, עם הבן, מגיע עכשיו, מכנה את האוטו, עולה למשרד שלו, פותח את הדלת, ונכנס למשרד שלו. עכשיו, כל הדרך הוא עצבני, הפה שלו מלא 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 ברכות, כן? ברכות על כולם. עכשיו, תשמעו איך הוא נכנס. המנהל בנק הזה נכנס למשרד, יש לו שם שני ביזנסמן,
אנשי עסקים, שאמור, הוא קבע איתם פגישה, הבנק המרכזי קבע לו פגישה איתם. קבע לו פגישה איתם. בסדר, הוא נכנס. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. איך אתם רואים את הבן אדם הזה שהוא עד עכשיו קילל חצי שעה מסביון עד לרמת גן, קילל את כל העולם, כל ילד אשתו והילדים וזה, ועצבני, הוא חיה, פשוט חיה. אני חושב, יש לו שם שני עסקים, יש לו עכשיו עסקה של 5 מיליון שקל, דולר. לא שקל כאן, זה לא נשאר, נכון, דולר. פאונד, מה שנקרא, בסדר. עכשיו יש לו רמי, איך הוא ייכנס? הוא ייכנס רגוע ומחייך, או שהוא ייכנס ככה עצבני? צבוע, איך? צבוע. אבל איך הוא ייכנס? חייב לעבור רגוע, חייב לעבור. למה? למה? אבל הוא עכשיו, עד לפני דקה היה לו מידות רעות. מה קרה? מה קרה? עשה סוויץ' וזה... מה קרה? יש לו תפקיד. התפקיד שלו עד עכשיו היה אבא לשני ילדים שעושים לו את החיים. ובא לאישה שמאמלנת אותו. אז הוא יתנהג בהתאם למידות האמיתיות שלו. עכשיו, אם הוא רק יעשה פרצוף לא טוב ללקוחות והם יעזבו, הוא מחר בחוץ, נכון? הוא פוטר, נכון? בוודאי. יש לו תפקיד, ואותו תפקיד עכשיו הוא יהיה הבן אדם המושלם בעולם, נכון? רבותיי, שלום בית זה לא קשור למידות. זה לא אמור להיות קשור למידות. שלום בית זה תפקידים. אם אנחנו נדע מה תפקיד הבעל, מה תפקיד האישה, נדע שזה תפקיד שלנו, כן? המידות פחות יפריעו לנו, אני לא אומר שזה לא מפריע, אבל לא אמור להפריע אם אני יודע איך אני אמור להתנהג כלפי האישה, איך אישה צריכה להתנהג כלפיי. מי שלמד, אני מדריך חתני ברוך השם כבר 17 שנה, יש לי גם קרוב, 16 שנה אולי. כן, מלמדים, מי שמלמד את הקלה ואת החתן איך להתנהג, אני אומר, זה עבודה קשה, אבל מלמדים תפקידי מה אני אמור לתת לאישה, מה אישה אמורה לתת לי, החיים הופכים הרבה להיות, כי אני יודע, זה חיוב שלי כלפיה. ואז ממילא גם המידות מתעדנות, כי הדבר הזה גורם למידות להתעדן, כי אני מתנהג אחרת. אדם שעכשיו הולך עם פרט ברחוב, אותו אדם, תראו אותו עם עכשיו עם טרנינג בערב, ההתנהגות אחרת, נכון? שם הוא עושה ג'וגינג, כאן הוא הולך ברחוב, נכון? יפרט. אז הוא מתנהג אחרת או לא? אבל זה אותו אדם. נכון? החיצוניות משפיעה. עכשיו בוא, אני אדבר בקצרה, זה סדרה, זה שיעורים בקצרה, ממש אני אקצר את זה, לעשות את זה בקפסולה, כן? מה תפקידי האיש, מה תפקידי האיש לאישה, כן? יש שלושה, כמו שאוטו נוסע על שמן, דלק ומים, נכון? בלי זה הוא לא יכול לנסוע, נכון? זה מקובל? האיש חייב לתת לאישה שלושה דברים רבותיי, שבלי זה אין לה חיים. הדבר הראשון, ליטול בעול רגשותיה. אני חוזר, ליטול בעול של הרגשות שלה. הדבר השני זה להזדהות איתה, להזדהות עם רגשות. הדבר השלישי זה תשומת לב. זאת אומרת, אם יש את השלושה דברים האלה, לא שאני אפילו אם האדם כעסן, אם הוא קמצן, אם הוא גאותן, אבל הוא יודע לתת לה, לאישה יש חצי גן עדן בעולם הזה. היא מקבלת חצי גן עדן. בואו נסביר בקצרה, ממש בקצרה, מה זה כל אחד. נבין את זה ונמשיך עם ההלכה, כי אני רציתי גם דברים קצת הלכתיים. מה זה ליטול בעול הרגשות? רבותיי, אישה היא רגשנית, אצלה הלב עובד פחות השכל. הלב הוא בעיקר, אצלנו השכל עובד, מסנן, אם הוא רוצה מעביר ללב, אם לא, לא. אצל האישה היא כל דבר מקבלת ללב, והשכל פחות מסנן. נכון שיש לה גם שכל, אבל הוא פחות עובד, הוא פחות עושה סינון. אם אני אגיד לך עכשיו, שמע, אתה טיפש, ואתה יודע, אני לא מכיר אותך הרבה, אז אתה אגיד, טוב, הוא סתם לדבר שטויות. אם יגידו לאישה הטיפשה, אפילו אם היא לא מכירה אותו, היא תיעלב. אישה עוברת כל מיני דברים בחיים, בין בעבודה, בין בבית, בין אם זה, מכל מיני אנשים, מהחיות שלה, מאמא שלה, מהקרובים, מהגיסות. יש לה, אנחנו חיים היום בחברה, אנחנו היום חיים הרבה בחוץ. אישה נעלבת הרבה יותר מהאיש, הרבה יותר מקבלת ללב, וגם היא לא מתרגמת את ה... אלא יחס לתרגם נכון את מה שאומרים לה, מקבלת את הכל בצורה יותר קשה מהאיש, האיש יותר סיפור. קורה עכשיו שהאישה עכשיו עובר חודש, חודשיים, שלוש, פתאום דברים שהאישה תאונה, כל מיני דברים, בין אם זה איתכם, שפגעתם בה, בין אם זה מאמא שלך, או מאבא שלך, או מכל מיני שכנות, מוועד, אבל כל מיני דברים, נכון? פתאום אומרים, האישה, הפנים שלה לא כמו, לא פתאום יש שם, ויש הרבה מצבים כאלה. אני נשוי בסך הכל רק 26 שנה, ואני חי את זה יום-יום, אני חי את זה יום-יום, אני חי את זה. אישה רגשית, מה לעשות? פתאום מתקשר המנהל בחדר, עם הסמינר קיבלו, חיים מורכבים.
אם אדם לא יושב עם אשתו, שימו לב יותר עכשיו, אני אגיד את רק את המשפט, את משפט הקסם, אתם רואים שהאישה משהו לא נוח לה. עכשיו אתם לא יודעים למה, אולי בילכם, אולי בילכם, אולי בילכם, משהו אחר. כל מיני דברים. אם אתם לא שומעים מהאישה ואומרים לה, אתם רואים משהו אצלה, לא תקין, משהו קצת סוער, או משהו קצת אפילו דיכאוני קצת וזה, לשב איתי איתה, יש לה משהו, תגיד אשתי היקרה, מה קורה לך? מה את מרגישה? ספרי לי מה קורה לך. אתם מתקשרים טלפונים, כן, או יוצאים איתה אפילו, אני עושה את זה קבוע, יוצא בשכונה לסיבוב, הולכים לזגינה, שומעים. מה את מרגישה? זה המילים. או איך את מרגישה? כן? ברגע שאתם אומרים את המילים, איך את מרגישה, ואתם סותמים את הפה, אתם אומרים, פתאום היא פותחת את הפה ומוציאה הכל. צריכים כמובן להיות נחמדים והכל. אין לכם מושג כמה הדבר הזה עוזר. אין לכם מושג כמה, אם אישה יודעת שיש לה עם בעלה, שעה בשבוע, שיום רביעי, בין שעה 8-9 בערב, בעלי איתי. אין לו לא חברותה ולא כולל ולא מוסר שיעור ולא נוסע לכאן ולא ולא לא. אז יש לה, אם ממילא גם יותר תהיה רגועה, כי יודעת, פעם בשבוע בעלי איתי, או פעמיים בשבוע, כל אחד בצורך שלו. יש שלום בעל תור, איזה פעם בחודש, כל אחד בצורך שלו. אני לא אומר זמנים, רק אומר, צריך שיהיה זמן קבוע שאישה יודעת, בעלי איתי בלבד. לא עם הילדים, ולא עם החברותה שלו, ולא עם הרב שלו, ולא עם אף אחד. אני ואשתי לבד, זה יכול לקחת, אתם יודעים, אישה ברוך השם קיבלה כוח דיבור גדול, כל אחד יודע על זה. היא יכולה לדבר גם חצי שעה, שעה, שעה וחצי, שעתיים ושעתיים וחצי. אבל זה הזמן שלה. אם אתם תיתנו את זה לאישה, אתם תראו אישה הרבה יותר רגועה בבית, הרבה יותר שמחה בבית. זה דבר אחד על קצה המזלג. דבר שני, להזדהות איתה. נראה גם, בקשר לדבר הראשון, ברגע שהיא מתחילה לדבר, זה לא תמיד קל. למה? כי לא, פעמים לא, בוא נגיד, לא, בוא נגיד 50%. אני נקרא את זה 50%, יש לה טענות כלפיך. אתה ואתה ואתה ואתה. או כלפי מישהו שקרוב אליך. החוכמה זה לא להתערב, רבותיי, לא לסתום לה את הפה. ברגע שאתם אומרים, אבל, סתם את הפה, סתם את הכל. סתם את הכל. תכף סיפור קטן, נקצה המזלג, שהיא טיפלה ביום אחד באיזה שלום בית, על אישה שהבעל, הם גרו באיזה שכונה של שם יש שתי קומות, היא גרה בקומה הראשונה, יצאה בפיסה בחוץ, הפיסה שם מעלה מגורו בביז'ריץ, יש להם פיסה על חבלים, והבעל שנים אומר לה, אשתי יצאה תוך פיסה תסבירי את הלילה. עכשיו, האישה יצאה בשעה 10 בבוקר, בבדל בגבי 10 בבוקר אין אף אחד בחור, לא אברכים ולא אין כלום. בקיצור, יום אחד קרה מקרה, יצאה חוצה ללידת פיסה, חזרה הביתה, פתאום יורה גנב. גנב בבית עם משהו שחור על הפנים שלו, והיא קיבלה הלם, הלם, הלם של החיים שלה, והגנב הזה זרק עליה זה משהו, היא כמעט התעלפה, התחילה רק עם צעקות. בצורה הבעל סיפר לי שהתקשרו אליו מהמשטרה, או השכנים, לא זוכר מי, תבוא, הוא היה בטוח שאשתו הזה הוא גמר. הוא רץ, איך אומרים, במהירות הבזאר, הוא לומד בכולל, במרחק קילומטר משם. הגיע הביתה, עכשיו האישה מספרת ככה, תשמעו, האישה הזאת רועדת, הגיעה למשטרה אמבולנסים שם, לא ידעו מה קרה בכלל. הושיב אותה, תמינה את כל האזור וזה, אמר לה, מה קרה? טוב, התחילה לספר לו, והיא אומרת, היא הייתה נרגשת בצורה אדירה. התחילה לספר לו, שמע, יצאתי וזה, וככה התחלתי לתלות מיסה, ונכנסתי ולדת פתוחה. היא דיברה 3 דקות, עדיין לא הוציאה אפילו חלק קטן, פתאום הוא אומר לה, אמרתי לך לסגור את הדלת. מה אמרתי לך שאני מסגור את הדלת? היא אומרת, אישה לאשתי, הוא סיים איתה, זהו. זהו, הוא גמר איתה. היא רוצה יותר כבר להתפרק. היא הרגישה שהוא פירט אותה. אחרי מקרה כזה, בגנה. זורק עליך איזה משהו. איך אתה יכול לסתום משכחת הפה? איך? טוב, זה סיפור קטן. אני רק אומר, הדברים צריכים לפעמים האישה, יש לה עומס גדול ושבא, אבל אומר לה, את אשמה, באמצע הדברים האלה, זה פשוט אבי, זה אבי. טוב, זה דבר אחד. דבר שני, להזדהות איתה. שהיא כבר מספרת דברים, מספרת, לא משנה מה יש לה, יש לה טעם לזה, רבותיי, להזדהות עם הרגש, להגיד לה, מה את אומרת, עד כדי כך, אני לא יודעת, להזדהות עם מה שהיא אומרת, בין אם זה רט, בין אם זה כעס, בין אם זה שמחה, בין, לא משנה מה, להזדהות עם מה שהיא אומרת, היא מרגישה שותפות. רוב היום, רוב הבעיות בשלום בית היום שיש בארץ, ואנחנו ברוך עכשיו זכינו לטפל במעט מהם, זה עניין שהאישה לא מרגישה שותף, שבא שותף. היא יודעת שבל בחוץ, קוצר את ההצלחות שלו, עושה את מה שהוא רוצה, אבל הוא לא שותף שלה. לא בחינוך הילדים,
לא ביניהם ולא בהצלחות שלה, הוא כלום, כלום, פשוט היה חומים, הוא כמו, איך יש לי מה לפעם? כמו תייר, כמו תייר, הוא כמו תייר בבית. אבל פעם ככה זה היה. פעם זה לא היה ככה, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה, כי הבעל, אישה ידעה את המעמד שלה, היום האישה עלתה מכאן לכאן, אישה עלתה המעמד שלה, והבעל, כמה שנראה לך, אתה לא יודע כמה התייחסו אז יפה. התייחסו יפה, רק אנחנו לא ראינו את זה. היו מקרים שלו, נכון, מסכים איתך, היו מקרים שלו, תמיד יש. אבל האישה הייתה בממד אחר, אישה ידעה שזה אני וזה בא לי היום, זה נהיה ככה. אז לאישה היה כבוד מהבעל. אז לאישה היה כבוד מהבעל. כבוד מהבעל, נכון, נכון. בלי שום ספק. איך? לא ככה, ככה. של האישה אתה אומר, אה? זה יותר לבואי ככה. טוב, אני אמשיך. אני עכשיו ככה. זה נזדהות גם, פשוט גם הקצה המזלג ותשומת לב רבותיי. תשומת לב זה דבר בעייתי, דבר בעייתי, כי כולם חושבים שהם יודעים איזה תשומת לב. ואני מניסיון שאני עובד עם, גם עם חתנים שאליהם אין מושג וגם עם אברכים, הם לא מתחילים להבין מה זה תשומת לב. אתן לכם דוגמה. ניקח עכשיו כרגע משהו שהיה במציאות שאני שמעתי. ניקח לכם את אותו ציור בשלוש בעלים, רובן, שמעון ולוי. היה איזה זוג שהתחתן, טוב, חי שנה, שנתיים, זוג צעיר, ויש באישה, תראי, אני רוצה לראות שאני בא הביתה, תכין לי משהו מיוחד, היה איזה סעודה נחמדה, תתלבשי יפה, משהו ככה, שאני אגיד שאני ככה, שאני רצוי. אמר חמש, שש פעמים, שבע, לא דיבר יותר מדי, אבל יום אחד היא עשתה לו הפתעה. עשתה לו הפתעה, הסבירו כזה, הוא בא הביתה. עכשיו הוא היה אברך רגיל, לא מעניין, ואברך רגיל ממוצע שחוזר הביתה אחרי ערבית, עכשיו תמיד טלפון לדבר עם זה ועם זה, חוזר הביתה, נכנס הביתה עם טלפון, דיבר בזה ככה, עכשיו זה דבר שחי כבר 5-6 שנים, שנה וחצי היה נשוי. טוב, נכנס הביתה, אז הוא נכנס בפרוסדור, כאן היה המטבח שלהם, עכשיו הוא הציץ על המטבח, ככה אשתו עומדת עם בגד שבת, בגד מאוד יפה אמר לי, והיה שם סעודה דגים עם שתי נורות גדולים כאלה, סלטים, משהו, סעודה חגיגית ביותר, שהוא לא ראה דבר כזה. ומחייך את עליו, עכשיו תשמעו. הבן אדם הזה נכנס, הוא מסתכל ככה ואומר לה, ועכשיו הוא רואה משהו, הוא רואה משהו שהוא לא, הוא לא רגיל, הוא לא רואה עכשיו קוטג' ואיזה מילה צהובה שם. הוא רואה שם ארוחה, מסתכל, אומר לה, ככה מסתכל ככה, וממשיך הלאה עם הטלפון וזה, שיח ובא אחרי זה אומר לה, וואו, איזה לחמה זה, אשתי, כל הכבוד לך. זה רובן, בסדר? וזה נגמר, זה המחמה שלי. בוא נראה עכשיו את שמעון. אותו דבר, נכנס עם הפלאפון וזה, שמעון רואה, עובר את הפלאפון עכשיו, סוגר, אומר, רגע, סליחה, סתם יצחק, כן, אני עכשיו הגעתי הבית, אשתי אכן איזה ארוחה, סוגר את הטלפון, בא אומר לה, וואו, אשתי, תראי, איזה סעודה, תודה רבה, ישבו, אנחנו אמר לה, שר כוח על הסעודה, כמה טרח, ברוך השם, שר כוח גדול. זה שמעון. עכשיו נראה את לוי. תשמעו עכשיו את לוי. לוי זה מה שאני מלמד את החתנים, איך צריך לתת תשומת לב לאישה שכבר התארחה ככה. נכנס הביתה, נכנס אותו דבר, מסתכל, וזה אומר לו, סליחה, עכשיו אני אסוף סוגר את הטלפון. על אשתי, לא דמיינתי, בואי, הולך, מחבק אותה. מנשק אותה, הם מותרים, כן? מחבק אותה, מנשק אותה, עכשיו אומר, יואו, אתה רך. עכשיו הולך ככה, עושה נדלחת בזרועית, יושב, תחכי לי דקה, בא, לובש בגדים יפים, יושב איתה, אוכל איתה את הסעודה, אומר לה, כמה אתה רך, תשאיר מתברך אותה. עכשיו כוח גדול, תודה רבה לך, נשמה, עוד חיבוק, עוד נשיקה. זה נקרא תשומת לב לאישה שהלכה ליש חסד, קנתה עכשיו שני מוסר, דגים, הכינה סלטים טבעיים, חזרה, הכינה שולחן, מפת שבת, עשתה הלכה לגמר של השנים שלה, לקחה שתי נורות, שתי קנדל כאלה יפות, הלכה על זה 4.5 שעות על הסעודה הזאת. ראובן ושמעון, מה אמרו? תודה, תודה, יישר כוח. לוי נתן לה תשלום מזומן על הסעודה שהכינה לו. זה נקרא תשומת לב. לא עולה על הדעת שאם עכשיו אישה עושה לבעל איזה משהו, מסדר את ארון בגדים יפה, שהוא יגיב, כשלקח לה בערך 3-4 דקות, שהוא יגיב בדיוק כמו שהוא מגיב על סעודת דגים. אין דבר כזה.
אדם צריך להגיד לאשתו, הרי אישה, כל מה שהיא תורחת זה עבורכם. כל מה שהיא תורחת זה עבורכם. הכל כמעט, אני מדבר, אני לא מדבר היום על אולי נשים בגיל 60-70 כבר, לא, אני מדבר על הגיל הצעיר יותר, כן? כל מה שהיא רוצה שהבעל יראה, אם היא מוזזת תמונה מכאן לשם, וקונה עוד שטיח וזה, היא רוצה תגובה מבעלה, וואו, איזה עציץ יפה, איזה שטיח יפה, איזה זה יפה. הכל בהתאם, אם היא משקיעה קצת, תתנו לה תשומת לב, בסדר. בהתאם למה ש... אבל לא לדעת שכל מה שהיא תעשה, יהיה ישר כוח, ישר כוח, תודה רבה, אוכל היה טעים. זה לא עומד ככה. אוכל היה טעים זה בסדר, זה היה אולי פעם. היא צריכה את תשומת לב בהתאם למה ש... עכשיו, בהתאם לתשומת לב היא גם תעשה עליו רואה. עכשיו יש לה כוח נתינה אדיר עבור הבא, אדיר. רק אם היא תקבל תגובה צוננת, בסדר, אז איך אומרים? ארשתי אמרה לי, אישה אחת אמרה לה, הוא חושב שהוא מחר אותי במילים, הוא אומר וואו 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 וזהו. זה לא, אישה יודעת, אישה, יש, הקדוש ברוך הוא מכיר את האדם, ואחריו זה אישה. אני אסביר לך, דניאל, אתה תוך שלושה חודשים שאתה מתחתן, אתה שומע רב? שלושה חודשים, החתנים, שלושה חודשים אתה מתחתן, כן? אשתך מכירה אותה כמו שאתה מכיר אותה כעבור שנה. שנה, לאישה יש משהו שנקרא בינה יתרה. והיא מתבוננת, והיא יודעת, והיא קולטת אותך, טוב, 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 טוב מי אתה. מה שאתה מזכיר, מתחיל להכיר אותה, היא כבר קטעה מי אתה, והיא יודעת מי אתה. אז לכן אני אומר, על זה שלושה עמודי עולם, שאם בעל נותן את זה לאישה, לכן זה רבותה, זה לא קשור למידות. נכון שמידות רעות מקשות לתת את זה. אבל אם אדם יודע, זה התפקידים שלי, זה אני מחויב אליה, כמו המנהל בנק שמחויב אליה לפחות, כאן יותר מדי, אין לך מושג כמה גם הילדים יגדלו באווירה אחרת. ילדים שגדלים בבית כזה, שאבא נותן ואמא נותנת, הם ילדים אחרים לגמרי, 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 לגמרי. נכון, זה לא קל, זה עבודת חיים, אבל זה נקרא ללמוד הלכת חתנים, ואחרי זה להשתלם כל החיים, יש לנו ספרי ושלום בית, לא חסר לקרוא, ללכת גם להתייעץ עם הרב, כן, שעוסק בזה ובקי בזה וזה, לא להתבייש לשאול איך עושים שלום בית לבית, לא להתבייש, רבותיי, לא להתבייש, זה מקצוע, חושב מספר אחד בתורה. מספר אחד בבית היהודי זה קודם כל שלום בית. כי אם אין שלום בית, הבית, אפילו אם הבית סביר, יש סביר, סביר, אז הוא מחזיק מעמד, חי 20 שנה, 25 שנה, איך אומרים? איך אישה פעם באה מראש העין אשתי, הם קיבלו אל הזוג מבוגר בין 70 לשלום בית. זאת אומרת, מה אני עושה איתם? בין 70. כן, לא משנה מה אמרו לה וזה וזה. כבר זהו, כבר איך אומר, כבר אין טעם להיפרד, אבל אין להם חיים. היא התרגלה והוא התרגלה, אין להם חיים. אין להם חיים, בגיל 70. הוא לא עבד על עצמו, היא קצת החזירה לו, וזהו. לכן אני אומר... חיים ביחד, עדיין ביחד. אין ברירה, מה יעשה? זה הרע במיעוטו, אבל זה לא ביחד. זה נקרא כל אחד ביחד וכל אחד לחוד. שנינו ביחד וכל אחד לחוד. אתה יודע לך, אישה, היום נשים, דיברתי עם הרב דיאמנט הרבה על זה, הרב דיאמנט ידוע, אתם מכירים אותו, נכון? אתה שומע, הוא נחשב מומחה בזה, דיברתי איתו, הוא אומר, היום רוב הבעיות זה אצל הגברים ולא אצל הנשים. רוב הבעיות שיש בשלום בית זה הגבר של האישה. אגב, הוא לא מוכן לשתף, הוא לא מוכן לרדת, הוא לא מוכן להראות את מה שהוא עובר עליו. בסדר, עכשיו אנחנו נתחיל רבותיי עם ההלכות. אני אתחיל לפעתי. אם לא אכפת לכם שיצאתם מארץ ישראל, אשתי דורשת כל פעם שאני בשיעור, שיצלמו אותי, אז אם נוכל למי שיצלם אותי... יש שם וידאו של זה. לא, אני רוצה, זה לא יצא בפייט, זה יצא בפייט. אז ממש, זה שתי תמונות, איזה, אמרו לי, אל תחזור הביתה בלי תמונות. אני רוצה לחזור, אז... שלום הבית. צריך לשים הבית. יש פוטושופ, הרב. איך? יש פוטושופ. תראו אותה תראה כאן, שזה יש שם פוטושופ. תראו אותה תראה. תגיד לי אם אפשר או לא. טוב, אני אתחיל, אנחנו עכשיו נתחיל. רבותיי, זה לוח טהרה ברוך השם שיצא לי בתשעים סמך. שמנו את כמה שנים עבר, 23 שנה. 23 שנה, מתשעים סמך, 23 שנה. אני רוצה להראות לכם
אני רוצה לראות לכם כמה דברים בטהרת המשפחה. קודם כל, אנחנו צריכים לדעת, אישה נעשית נידה. איך אישה נעשית נידה? כל דם שיצא מגוף האישה מהמקור, מאותו מקור מה שנקרא, האישה דם. תכף נראה גם, אנחנו נמדר את זה קצת, כן? אבל עכשיו אני אומר הגדרה כללית. כל דם שיצא מגוף האישה, בין באונס, בין ברצון, כן? בין כל מצב של האישה, האישה נאסרת לבעל. בסדר, אני אומר כרגע כותרת, ותכף אנחנו גם נחלק את זה. כל דם שיצא אישה, באישה בחודש השביעי שלה, בהיריון, ראתה קטם קטן בגודל של, אצלנו 10 אגורות, כן? גריס ועוד נקרא לזה. האישה אסורה לבעל, אבל היא מסולקת דמים. לא משנה, יצא לך דם מהמקור, בתנאים של דם, כן? את אסורה לבעל. אישה הלכה לבדיקת רופא, בדק אותה רופא, נכנס מכשיר רובי מסוים, כן? יצא דם מהמקור, האישה אסורה לבעל. האישה עכשיו הלכה לג'ובי. לא דווקא מחזור. זה נקרא באונס, זה נקרא באונס. אישה עכשיו כרגע הלכה להתעמלות. היה לי מקרה לפני זה כמה זמן, אישה עשתה עכשיו, מה זה שם? מדיטציה. עשתה ואחרי זה ראתה דם, כן? והאישה הזאת היא כבר בת 50 ומשהו שורה פעם ו... אבל יצא לה דם מאותו מקום, האישה הזאת אסורה לבעל. איך? כן, אסורה לבעל, תכף נראה את הסדר. עכשיו נקרא מקרה אפילו יותר נדיר, אישה, זה שבט הלוי כותב, למשל שאלה, אישה בת 70 ומשהו, אבל לא ראה אדם 20 שנה, סולקת דמים 20 שנה, הלכה, התחלקה במקלחת, החליקה במקלחת, יצא לה דם, הביאו אותה לתל השומר, שמו לה עירוי דם, שמו לה בטעות איזה חצי מנה יותר או רבע מנה יותר, יצא לה דם מהאף ומאותו מקום. מה הדין של האישה שכבר 20 שנה לא ראה דם? אסורה לבעל איסור גמור. למה? כלל אומר, כל דם שיוצא מהמקור, לא מדבר על פסע, על דם, יוצא מהמקור, בין הרגישה, בין אם לא הרגישה, היא אסורה איסור גמור לבעל. והיא צריכה, האישה הזאת היא המבוגרת, לעשות עכשיו הפסק טהרת ערב נרי שבע נקיים, ולטבול, ולברך על הטבילה. היא הייתה לפני 20 שנה פעם עונה במקווה, כן, אין מה לעשות. הדם יצא, הדם זה דם. דם, מקורו, מטמא, בסדר? זה קודם כל, עכשיו לא משנה מה, לא משנה מה המצב של האישה. נכניס לראש, אישה יום אחד התקשר אליי איזה אברך, אשתו בחודש השביעי. תראו כמה אדם נגוע, הוא שואל, תגיד לי כוכבי, מה שרבי זרע גזר בגמרא, שעל כל דם תשב שבעת ימים, זה חומרה, נכון? כמו שרבי זרע, אבל זה הלכה פסוקה היום. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, תראה, אשתי הייתה בחודש השביעי. והיא ראתה דם, היא עשתה, היא הרגישה איזה בזילה קטנה, עשתה בחודש השביעי שכבר כמה חודשים אין לה דם. נכניסה, היא ניתן בחודש, פתאום יצא לה, על העת בדיקה שלה, יצא לה דם בגודל, אתם רואים, של השפיץ הזה? ככה, 0.4, פי 2 מזה, זה הכל, פי 2 מזה רבותיי. בקושי רואים, עכשיו, הם היו בהלם, אז הוא מספר לי, תראו כמה אדם נגוע, אז הוא מספר לי שהוא נזכר, שהגמרא אומרת במידה, שרבי זרע גזר חומרה, אז הוא עשה ככה, עשה ככה, תראה איזה פלפול של הבריח. הוא אמר, אם סולקת דמים, וזה חומרה דרבנן, אז חומרה, בסולקת דמים, בחומרה דרבנן, ואולי זה בכלל לא דם, אז אני אקל, והיה איתה ביחד. למחרת, ניקפו ליבו, בא אליי לישיבה, דיבר איתי, אמרת לו, עברת על ספק הרט. ספק הרט, אם לא ודאי כרט. זה דם, הגמרא אומרת על עד בדיקה, שרניס העד בפנים, דילמה הרגשה ולא ודעת, שאולי היא הרגישה שהמקור נפתח ויצא דם, ספק כרת רבותיי. אז גם על עד בדיקה, אתם יודעים מה זה עד בדיקה, נכון? אני רוצה להסביר לכם, עד בדיקה, הציבור יודע, נכון? כל דם קטן, נקודה קטנה שיצא על עד בדיקה, אישה הזאת אסורה לבעל. עכשיו בואו נראה רבותיי את סדר ההתרה בעם ישראל מאז ומתמיד, אישה. אני אסביר קודם כל איך הלוח הזה בנוי. הלוח הזה בנוי בצורה מאוד, כאן זה חודשים, כן, תשרי חשבון כסלו, כאן יש לנו טעמים. מה שאתם רואים כאן בצהוב בהיר זה עונת יום. מה שאתם רואים כאן באפור בהיר זה עונת לילה. אנחנו נמצאים בחודש כסלו, לדוגמה, עכשיו יום שני, אבל עכשיו יום שני בלילה, נכון? זה נקרא ליל שלישי עכשיו, נכון? אם זה ליל שלישי, כאן זה תאריך י"א לחודש. בסדר, כאן בשנה הזאת זה י"א, זה יום שני, זה היה לפני 5 שעות. עברנו, אתם רואים, הקו המקומקם הזה כאן זה קו השקיעה. דקה אחרי השקיעה זה נקרא ליל שלישי. כאשר ליל שלישי, כאן אתם רואים, זה תאריך י"ב,
מחר בבוקר, איזה דרך יהיה? בית, זה יהיה שלישי. שלישי בלילה, מה שנקרא, זה ליל רביעי, פתוח לרביעי, ליל חמישי, וכאן רואים את זה בצורה הכי טובה ביום שבת. יום שישי זה יום חול גמור. דקה אחרי שקיעה זה ליל שבת כבר, נכון? ליל שבת זה שבת גמור. זה פתוח לשבת, כאן זה מוציא שבת. ככה לוח בנוי, בסדר? אז בואו נראה איך כל אישה שראתה אדם, פעם ראשונה שלה, חתונה כמובן, כן? היא צריכה לסמן כאן, בלוח הזה, הבאתי גם את הלוחות הראשיים, אחרי זה נראה לכם. היום אישה שרואה אדם צריכה לחכות לפחות, לפי דעת הספרדים, 4 ימים, אשכנזים וחלק מהספרדים המרוקאים למשל עושים 5 ימים, הבן אישה אומר 6, התימנים חלק מהם עשו 7, כל אחד במנהג שלו. כל אחד במנהג ינהג כפי רבותיו או כפי אבותיו, בסדר? ועכשיו האישה הזאת, בוא נגיד היום במציאות, כמה זמן אלה שרואים כאן, כמה זמן היום אישה רואה אדם עד הפסקת הרעב? מה הציבור אומר? 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7 6 7
בדור שלי עוד ראו 4 אנשים, וגם 5. שזה היה כמו חולי, היום זה 5 מיעוטם, ו6 ו7 זה הרוב. בוא נגיד 5, בוא נלך לכולה, 1, 2, 3, 4, 5, תחכה 5 ימים, אם היא נקייה עושה הפסק טהרה. עכשיו בוא נראה מה זה הפסק טהרה, רבותיי. היום אתם מסכימים שהאישה, כל הזמן הזה שהתחילה לרודה, זה התחיל השפע. התחיל השפע, היא שמה פד, מה שנקרא, כן? התחיל השפע, רואה יום, יומיים, 3, והיום הרביעי כבר זה קצת מתמעט לה. ביום החמישי, בוא נגיד שנפסק, לא משנה אם זה 5 או 6, כן, בוא נגיד 5. ביום החמישי כאן נראה כבר בבוקר, אדם חום, לאט לאט מגיע לצהריים, רואה יותר חום, אחרי צהריים כבר רואה חום בהיר, וכבר אדם שפחות או יותר הולך להיפסק, נכון? כמובן שאם היא ממשיכה לראות דם, אז היא צריכה לעשות את הפסק טהרה ביום הזה, כן? כי הפסק טהרה צריך להיות תכף עד השקיעה, תכף נראה את זה. עכשיו, האישה הזאת, בוא נגיד, ביום החמישי היא ראתה בשעה 3 ומשהו, כבר זהו, ברוך השם נקי, הפסיקה לראות דם, כך היא רגילה לראות 5 ימים דם. מה עושים רבותיי? הפסק טהרה כולל 3 שלבים, עכשיו נדבר בלכתחילה, תכף נראה מה עיקר הדין. שלב ראשון של הפסק טהרה זה שטיפה באותו מקום. למה צריך לשטוף באותו מקום? היות בכל הזמן הזה ירד לדם, אז יש בפנים שאריות, נכון? נשאר שאריות, כמובן. אז אם היא לא תשטוף את אותו מקום, והיא תעשה כאן בדיקה בלי שטיפה, והיא תמצא אדם על העד, היא תחשוב שהאדם זה מעכשיו, ולמעשה האדם הזה יצא לפעם האחרונה בבוקר בשעה 8, נכון? אז היא תגיד, טוב, אין לי ברירה, אני ראיתי דם, אבל לא נכון, אם את עשי עכשיו שטיפה, באותו מקום עם צינור או אפילו שטיפה, אפילו עם מגבון לק, יש נשים שעובדות בעבודה שעובדות עם מעשה, ומתחילים, מגבון לק, תעשי ניבור בפנים. כן, לא שהמגבון זה עד, אבל זה יעשה לך ניקוי. היא שטפת את המקום, ואז כרגע המקום נקי, זה שטיפה, זה שלב ראשון. עכשיו, היא מחכה בערך שעתיים לפני השקיעה. אני אגל את זה, כן? אני אגל שעתיים וחצי, כי זה זמניות. שעתיים לפני השקיעה, מתי השקיעה היום כאן הרב? היום. איך? היום ארבע. ארבע שקיעה. רבע לארבע. אז משעה 1:45 יכול לעשות לכתחילה, הפסק טהרה לכתחילה, כתוב בבית יוסף, שעתיים לפני השקיעה. אז מרבע לשתיים יוכל לעשות הפסק טהרה. עכשיו רבותיי, איך עושים הפסק טהרה? אני אומר לכם את זה. כן? אני פשוט, ברשות הרב, אני אראה את זה, כן? אני, זו תורה וצריך ללמוד, כן? זה כמו שהפעם נראית לדעת את הרב ולמד. רבותיי, אני כנראה בדיקה, אבל... תראו איך עושים הפסק טהרה. אישה מרימה את הרגל על אמבטיה או על כיסא, או על, לא משנה, על איזה אסלה. קורכת את היד, היא קורכת את היד על הזה שלה. קורכת את היד, היא קורכת אותו. כן, העד, יש צורת קריחה שהיא לא נופלת, מכניסה באותו מקום ככה בצורה. עכשיו, התנוחה הזאת, רבותיי, היא תנוחה מאוד קשה. זה לא שהיא באה בתנוחת רופא, היא באה בתנוחה כזאת, מכניסה באותו מקום, העד צריך להיכנס, רבותיי, עד הסוף, עד הסוף. עכשיו, אני לא אסביר את המחלוקת בין הרמו למרן, אבל אני אומר, בלכתחילה שלו, וגם בדיעבד על פי הרמו, עד הסוף. עכשיו, לא רק זה שהוא נכנס עד הסוף, אלא שימו לב טוב.
עכשיו תראו, בוא נגיד, אתם רואים כאן את הכחול הזה? אתם רואים, זה דם. בוא נגיד שזה דם, נכון? זה דם. כן, רואה את זה? עכשיו אתה רואה את הדם, עכשיו אתה רואה את הדם? למה אתה לא רואה אותו? כי הוא נכנס בכפלים, בחולים ובסדקים. אם אישה רבותיי לא תיכנס, וזו הבדיקה החשובה ביותר, וכל נכון נדע זה בדיקה דאורייתא. אמנם מחלוקת בראשונים, הרמב״ם והשרון פסקו דאורייתא. אם אישה לא תיכנס ותפתח את הכפלים והסדקים בעדינות, אני חוזר אותם בעדינות, כי המקום שם הוא רך, הוא עדין. אז זה הבשר אצל אישה במקום הכי עדין בגוף שלה, זה שם באותו מקום. אם היא לא תיכנס אמת ותעשה סיבוב, מה שנקרא חולים וסדקים בכל המקום, האישה הזאת מגיעה ספק נדע למקווה. אם היא רק תיכנס, ככה, נכנסה ויצאה. לכל הדעות, בין אם זה מי הרב עובדיה עד הרב אליושי, יש איזה שבע רבנים באמצע, כן? אף אחד לא מעלה לה את זה. חולים וסדקים זה לעיכובה, כן? או אם היא נכנסה ככה, נכנסה פרק וחצי שתיים, זה גם, על פי הרבה רבנים, זה לא עולה. צריכה להגיע עד המקום, עד איפה שכבר לא יכולה להתקדם. מסובב את זה, ולעשות בפנים סיבוב. עכשיו, אני דיברתי עם אחד הבקול בבני ברק, הסבירה לי. לא לעשות ככה, אלא למנף, היא צריכה עם כל היד הזאת, כי ככה, שתבינו, היא תקועה באותו מקום. זו תנוחה מאוד קשה. היא צריכה עם כל הזרוע, עם כל הזרוע לסובב. כשיש לה את כל הזרוע, אז יש לה יותר קל לה כאן לסובב את האצבע שלה. בסדר? והרבה לא מכירות את זה. ואומרות לי, התחלתי לסובב, העד יצא לי, העד נתלש לי. למה? כי אין לה פשוט את המינוף של הזרוע. בסדר, רבותיי, זו הבדיקה החשובה ביותר בכל הלכות נידה. עכשיו ככה, אחרי שהיא עשתה את הבדיקת הפסק טהרה, איך? הפסק טהרה. כן, אחרי שהיא עשתה את הבדיקת הפסק טהרה, זה שלב שני שהוא זה לעיכובה. זה היה אמרנו, בוא נגיד בשעה רבע לשתיים, שתיים, שתיים וחצי, שלוש. היא יכולה לעשות את הבדיקה עד השקיעה עצמה. עד השקיעה ולכתחילה. בסדר? תכף ברגע מדיע, אבל לכתחילה עד השקיעה. עכשיו בוא נגיד היא עשתה את הבדיקה בשעה שלוש. עכשיו, הבדיקה יצאה, בוא נגיד חלק. יופי, עכשיו, היא מחכה עכשיו עד, אם השקיעה זה ברבע לארבע, עד חמש דקות לפני השקיעה, דהיינו עד 24, לא צמצם, בוא נגיד 25-4, והיא שמה עוד עד שנקרא מוח דחוק. מה זה מוח דחוק? לוקחת אותו עד. מה ההבדל בין מוח דחוק? הפסק טהרה אמרנו זה כניסה של האצבע וסיבוב מלא והוצאה של העד, נכון? זה הפסק טהרה. מה זה מוח דחוק? קחת עד אחר, להכניס, עכשיו לכל עד יש את השובל, נכון?